51 קילוגרמים, קבלו את קרן! כאילו הולכת לאט להשוויץ בגזרה. רגע, קרן, את ממש לפני שבוע וקצת, נכון, היה הגמר הגדול של לרדת בגדול, זכית במקום הראשון, לדעתי גם שבר צי. לא סתם, בואו נפרגן לה על השיא הזה. נכון? שברתי שיא עולמי. השיא הקודם עמד על 51% ב9 חודשים, וירדתי כמעט 54%. 54% משקל הגוף, זאת אומרת ששקלת בהתחלה? שקלתי 133 קילו. מה? די, את היית כאילו... אפשר לראות, רגע, יש לנו תמונה של איך שנראית כמובן לפני ואחרי כמקובל בעולם הדיון. הבאתי איתי תמונה. די, זה... את לא... די, די. וואו, זה בגודל, זה אחד... וואו. בוא'נה, זה... וואו, רגע, תראיתם? זה מתאים לאפריאלי לתלות את זה. ככה תראית פעם, איזה נכון? פלשבקים אתה עושה. בבקשה, אז תנו לי את מקרוב. תסתכלי למצלמה עם האור על דארווין, פה. ועכשיו שימו לב מה קורה! איך היא נראית עכשיו! זה טירוף! וואו. תחשבו, אבל אם סופרמן עושה מזה גלימה, הוא לא יכול להבריא. זה להבריא בדבר הזה. לא מציע לעוף. הגיוני פיזיקלית. כמו לכל אורח בתוכנית הכנו כיבוד קל של ציון, אז הנה נפרגן לך משהו קטן שאולי יעזור פה לשבור את הרעב. הנה, רגע, יש עוד מסתבר. תתכבדי. תרביצי, אל תתביישי, נו. בבקשה, הנה, זה לא מפטר אותך. שום דבר. מפתה זה לא, אבל כשאני מסתכלת על זה, אני חושבת על כמות הקילומטרים שאני צריכה לרוץ על כל ביסו סוכריה. כמה זמן עושים סקס בשביל להוריד את זה? את יודעת מה? בואי נבדוק. שחר, אתה זורם פה עם כל אורח, לא משנה מאיזה מין הוא. אני, כל התפקיד שלי בתוכנית זה להיות הצד הרשע, כביכול, אני לא באמת, הרי לא אוהב עוגיות, לא אוהב בנות ולא אוהב בנים. אני רוצה למות. רגע, איזה תגובות את באמת מקבלת ברחוב אחרי השינוי המטורף הזה? הפך למודל לחיקוי או לקנאה? התגובות מתחלקות לשניים. מי? יש את אלה שאומרים שתמותי. וואו, שתמותי. פשוט באים ברחוב, תמותי, בכיף. יום טוב. היא כל כך רעבה, היא לא שמעת כלום. תודה. והתגובות? שתמותי פעם, מה? בסדר? האם היא רעה כבר בסטלה? היא רואה את הדבר הזה, זה סטלה, הערך עושה לסטלה. היא בשלב אחר. הקיבה שלה מקרקרת כבר שירים. שר על ההוגיה, אל תנסי לי, עכשיו את יכולה להשתתף גם בתוכניות אחרות בערוץ 10, נכון? לפני 3 חודשים היית הולכת ללעוף על המיליון, עומד על המשטח אבל עליתי נכון! לא, לדעתי לא היית עוברת בחור, נתקעת. כזה כמו פקק שם, כזה באמצע. ברשותך, בואי נזכר בכמה רגעים בולטים מהעונה הזו של לרדת בגדול. רגע, וואו, דודו, עם כל הכבוד, מספיק עם השטויות, נו. אני ראיתי את הגמר של לרדת בגדול, עם כל הכבוד. אני ראיתי את הגמר, אני אפילו שכן של קלוריה. ואני פייר, אחי, פייר, אבל לא אקבל פייר עם 2 פה, פייר, התאכזבתי. למה? תראה איזה מעצבן זה שבגמר של לרדת בגדול, רגע לפני שהכריזו על קרן פה כזוכה, מיכל ינאי עשתה פאוזה מטורפת, חיכתה שעה עד שהיא גילתה לנו מי זכתה. שחר, ככה בונים דרמה עם פאוזה. שום דרמה, דודו, זה סתם בזבוז זמן, אני יודע מה אנשים יכולים להספיק בזמן הזה של הפאוזה? טוב, אל תגזים, זה לא היה כזה ארוך הפאוזה הזו. כן? אז שים עכשיו את הפאוזה של לרדת בגדול ותראה מה אני מספיק לעשות עד שמכריזים על הזוכה. מוכן? שים. הכל יכול לקרות, המשקל שלנו יודע להפתיע. בואי נראה. קרן, בהצלחה. מזל טוב, מזל טוב. היי צביקה. אחי. תגיד לי, מה אתה אומר על זה שמנחי טלוויזיה מושכים זמן בגמר של תוכניות ריאליטי? האמת? זה מעצבן גם אותי. פייר
נשים? תודה. מה את אומרת על מה שהיה כאן? היה חסר לך שעון דופק. אתה לא יודע כמה שרפת. שרפתי מלא. בעיקר בהליכה פה. את חוזרת לנושא, אהבתי את העניין הזה. תשמע, אני צפיתי גם בגמר של לרדת בגדול. עמד שם בן אדם שאיבד 60 קילו, הייתי בהלם, כי כל מה שיכולתי לומר לעצמי זה, וואלה, לא ידעתי שמיכל ינאי עוד בחיים. אגב, את ראית את מיכל ינאי מקרוב, איך היא במציאות, האם כמו שהיא ניבטת אלינו מהטלוויזיה, היא אל חי? האמת היא שמיכל ינאי הייתה מדהימה. ממש לפני התוכנית היא עשתה לי שיחת מוטיבציה. אתה בכלל לא מסיח את דעתי. אהבתי זה שהיא שומרת על ריכוז כמו טייס. היציאה מהאולפן זה מפה, כן? את לא תזכרי, הנה לעזור לך. תגידי, את... ארלי,